עכשיו אנחנו נלמד את הקטע הבא. הקטע הבא הוא לנגן את הסולו בס ולהוסיף לו נגינה של אקורדים גם בין לבין. זה הולך ככה. יש לנו פה בעצם, במקום הספירה של 1 ו-2 ו-3, ויש לנו פה מספר פריטות על הקורד, מה שמסומן בריבוע, איפה שהקורד נמצא עם חצי מעליו, זאת אומרת, איפה שיש EM7-9 פלוס ושלושה חצים, זה אומר שפשוט פורטים את EM7-9 פלוס לפי מספר חצים שכתוב. שימו לב, זה משתנה לפעמים 3, לפעמים 2. אז עכשיו, בואו נתחיל מההתחלה. 1 ושתיים. כדי להתחיל את זה נכון, האמת עוד משהו קטן, כדאי להתחיל את כל הקטע הזה שהאצבעות פה מאצבעות את האקורד G. אוקיי? ובלי האצבע הזאת. 1 ו-2 ו-3 ו-EM. 1, 2, 3 ל-G. 2, ואז תיבה הבאה.